שנה חדשה מתחילה. כתבה ריקי זקן. שנה חדשה ואני מתרגש. נגמר החופש, מתחיל דבר אחר. אני לא רוצה לאחר. לשנה מתוקה, אמא אומרת. לשנה טובה, אבא אומר. שנה מתחילה, שנה חדשה, ואני מתרגש, מתחדש. אוסף זיכרונות מהחופש, על זיכרונות קיץ, גולש. שנה מתחילה, חוויות חדשות, מכילה. שנה חדשה, לכל פרח, מחכה בפתח. שנה מתוקה, ממתינה לי, לך ולך, עם תפוח בדבש, בהצלחה.